ברכת שלום מכתבים. ברכת שלום מכתבים, מכתב ע"ה. לכבוד ידידי, רבי כך וכך, היקר והחשוב. מאוד אני מתגעגע לשמוע, מה נשמע אצלך ומשלום משפחתך בכלל ובפרט. אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמורו ועשיתם אותם. הנה, בזוהר הקדוש שואל, כיוון שכבר אמר תלכו ותשמרו, למה עוד ועשיתם? הוא משיב, אלא מי שעושה מצוות התורה והולך בדרכיו, הוא כאילו עשה הוא למעלה. אמר הקדוש ברוך הוא, כאילו עשה אני. עשה אני. וזה פירוש ועשיתם אותם. כאילו אתם עשיתם אותי. ויש להבין, מהי הכוונה שמי שהולך בדרך השם, הוא עושה את השם. איך יעלה על הדעת לחשוב דבר זה, שאנחנו עושים את השם. הנה ידוע שמלוא כל הארץ כבודו. וכך צריך כל אדם להאמין, כמו שכתוב, את השמיים ואת הארץ אני מלא. אלא שהקדוש ברוך הוא עשה את ההסתרה שלא יכולים לראות, לא יכולים לראות את זה, שמלוא כל הארץ כבודו, מטעם, כדי שיהיה מקום בחירה. ואז יש מקום אמונה. להאמין שהקדוש ברוך הוא ממלא כל העלמין וסובב כל העלמין. ולאחר שאדם עוסק בתורה ומצוות ומקיים את מצוות הבחירה, אז מגלה הקדוש ברוך הוא את עצמו, ואז רואה שהקדוש ברוך הוא השולט על העולם. מתי זה קורה? לאחר שאדם עוסק בתורה ומצוות. נמצא שאז עושה האדם את המלך שישלוט עליו. זאת אומרת שאדם מרגיש את הקדוש ברוך הוא, שהוא השולט על כל העולם. וזה נקרא שהאדם עושה את השם למלך. כי כל זמן שאדם לא בא לידי הרגשה כזאת, נמצא שמלכותו של השם היא בהסתרה, כי הוא לא מרגיש. הוא חושב שכאשר הוא עושה ופועל, אז עשייתו ופעולתו היא הקובעת. וזה שאנו אומרים, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. היינו שיתגלה כבוד מלכותו עלינו. אז כאשר אנחנו אומרים ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, מה שאנחנו מבקשים, או המציאות שאנחנו מתארים, שתתגלה מלכותו עלינו. וזה כל התיקון שמוטל עלינו לעשות בעולם, בעולם הזה. ועל ידי זה ממשיכים כל טוב שבעולם, שכל ההשפעות שלמעלה נמשכות בזה, שעוסקים בתורה ומצוות בכוונה להמשיך מלכותו עלינו. זאת אומרת, שאם אדם יהיה בביטול להשם יתברך, והביטול הזה ייתן את האפשרות שהשם הוא המולך עליו, כפי שאנחנו אומרים, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד.
אם הוא מסכים למלכות הזאת, אז הוא נמצא במקום שיכול להיות שותף. אבל אם הוא לא מסכים למלכות השם יתברך, דומה אדם לעבד שנמצא בבית אדונו, ואינו שומר את מצוות אדונו, ומתמרד כל העת לעשות רצונו. ודאי שבכל פעם שהמלך יוציא, האדון יוציא איזושהי הוראה, לעבד יהיה לו נוח, ויחפש איך לעקוף את רצון המלך. ודאי שלימים או לשנים, ימצא אותו זמן שבו ירגיש העבד שהמלך חלש ויבגוד בו לחלוטין. וזה לא משנה אם המלך חלש או לא, זה משנה מהי הרגשתו של אותו עבד. בכל מקרה, האדון שולט. הקליטים מאפשר לו לבחור מצידו את השליטה ולקבל עליו את שליטת האדון. לא פעם העבד מחפש ומוצא מצד עצמו תירוצים מדוע לא לתת לאדון לשלוט. וגם אם כלפי חוץ הוא מראה כאילו האדון שולט, כי הולך עם כיפה וציצית וכדומה, בינו לבין עצמו הוא גם אומר שהוא צריך לנהל את חייו, וסוף סוף הוא ייקח את מושכות ידיו, מושכות חייו בידיו, והוא ינהיג את עצמו. אז מדוע האדון לא מתערב? למה הקדוש ברוך הוא לא מתערב ומיישר את האדם ומראה לו שלא באמת הוא יכול לעשות משהו? מפעם לפעם האדון מוציא החלטות ופועל אותן גם בלי להודיע, והדברים האלה מרגיזים עוד יותר את אותו עבד. כאשר אנחנו מרגישים שהקדוש ברוך הוא נותן לנו הוראות ואנחנו מרגישים שזה לא מרוצה בינינו, דומה לעבד שחושב שהוא צריך לנהל את הממלכה ובא בתלונות, מדוע הוראה כזאת, מדוע הוראה אחרת, במקום שיחשוב איך אני מקיים את ההוראה שניתנה. יותר מדי יצות, יותר מדי גאווה, יוצרת בעבד הזה, עד שבלית ברירה, הוא צריך לבגוד באדונו. הוא לא יכול כבר אחרת. אומר הרבש, שמה שאנחנו עוסקים בתורה ומצוות, זה לא בגלל שאנחנו מבינים שככה טוב לנו, אלא בגלל שזה רצון המלך. ואני רוצה שהוא ימלוך עליי. וזה עניין שמשה רבנו היה שופט את העם, כמו שכתוב בפרשת יתרו, ויעמוד העם על משה מן הבוקר עד הערב. ושפטתי בין איש ובין רעהו וגומר, שעל דרך המוסר בין איש ובין רעהו, הכוונה היא בין יצר הטוב ובין יצר הרע. היינו להראות להם את חוקי השם, שידעו מהם המחשבות והרצונות של היצר הטוב, מהם המחשבות של היצר הרע, לידע מה לברר. כי קשה ביד האדם לברר לבד אם היצר הטוב מדבר אליו, או שהם דברי יצר הרע. איך ידע? לעתים היצר הרע מתחפש ליצר הטוב. והוא אומר לו, לטובתך אני עושה. יותר מזה אומר לו, זאת עבודת השם האמיתית, כמו שפיתה הנחש את חווה. ואדם נכנס להתרצות עצמיות, לא, זה בסדר. אם בראש אני חושב ככה,
סימן שככה זה. הוא שומר לעצמו, אם אני מסוגל להתגבר, אז גם מותר לי לקחת. כל מיני אמירות של חוקים מוזרים שבני אדם ממציאים לעצמם. והם מוצאים פיסות מידע פה ושם כדי להצדיק את עצמם. כי יצר הרע מתחפש אצלהם. ואף שהם לוחצים חזק לקבל את תאוותם, הם רואים שזה לא מסתדר בחייהם, ובכל זאת, כמו אדם שמתחפר בתוך ביצה וממשיך עוד ועוד ועוד, ורואה שאין לזה קיום, ולמרות זאת, הורס את כל מה שמסביבתו כדי לקבל את אהבתו, ולא, וזה לא אפשרי. ובזה נבין מה שאמרו חז"ל על הפסוק, מי האיש החכם ויבן את זאת, וגומר. על מה עבדה הארץ? אמר רב יהודה, אמר רב, שאין מברכים בתורה תחילה. והר"ן שם מביא בשם רבנו יונה ז"ל, וזה לשונו. דקרא, אחי דייק, דעל שלא בירכו בתורה תחילה, עבדה הארץ. דעים איתה, על עוזבם תורתי, כפשט משמע, אם היה אומר שעזבו את התורה ולא היו עוסקים בה, כשנשאל לך חכמים ולנביאים, למה לא פרשו? ולא דבר גלוי, היה וקל לפרש. מה הכוונה? שאין מברכים בתורה התחילה, שעזבו את תורתי. ככה היו אולי צריכים לפרש. אז למה לא פרשו ככה? אלא, ודאי, היו עוסקים בתורה תמיד. ולפיכך, היו חכמים ונביאים תמהים על מה עבדה הארץ. יש פה תלמידי חכמים, לומדים תורה. עד שפרשה הקדוש ברוך הוא בעצמו. שהוא יודע. מעמקי הלב, שלא היו מברכים בתורה התחילה, כלומר, שלא הייתה התורה חשובה ביניהם. זאת אומרת שלא הייתה לה הנאה בתורה. הם רצו את ההנאה העצמית שלהם. אז הוא אומר, לא הייתה התורה חשובה ביניהם כל כך שיהיה ראוי לברך עליה. שלא היו עוסקים בה לשמה. ומתוך כך, היו מזלזלים בברכתה. עד כאן לשונו. והיינו כנן, שעיקר לימוד התורה וקיום המצוות, ובכדי להמשיך את גילוי אור פניו למטה. וזה בבחינת המאור שבה מחזירו למותיו. שזה מתגלה על ידי בחירה שעוסקים נשמע. ואז מתקיים, כמו שאמר רבי מאיר, הלומד תורה לשמה מגלים לו רזי תורה וכו'. שזה נקרא שמלכותו התברך מתגלה למטה. וזה עניין, ועשיתם אותם כאילו אתם עושים אותי. שאלנו, וכי אפשר לעשות את הקדוש ברוך הוא, היעלה על דעתך שהאדם עושה את הבורא? אלא, שהוא בתוכו מאפשר לעצמו לראות שהבורא באמת מולך. וזה על ידי מצוות התורה, כאשר מברך על התורה. כי התורה מכוונת אותנו להמשיך את מלכותו עלינו. ואם כך מתעסק בתורה, אז יכול להתגלות לו שהשם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. השם יעזור לנו שנזכה להמשיך שיתגלה
כבוד השם על כל הארץ במהרה בימינו, אמן. מת ידידך מאחל לך ולמשפחתך כל טוב סלע הרבש בן האמור בעל הסולם. זה עד כאן היום, תודה רבה. האם זה, זאת אומרת, למדנו שהשלמות היא שיש, שצריך לגלות שבית הפכים מתחברים בנושא אחד. כן. אז השאלה אם זה נכון לומר שגם יש לנו בחירה, אבל גם אין לנו בחירה. שזה כאילו... לא, אי אפשר להגיד. אפשר להגיד בפה כל מה שרוצים. זה נכון לתפוס ככה. למה? למה שיש ואין? איך השכל שלך סובל להגיד כזה דבר? זה בית הפכים, כמו שאני אומר, אם אין אני לי מי לי, שאין לי... אני אגיד לך, האמת היא שזה נכון מה שאתה אומר, אבל זה גם לא נכון מה שאתה אומר. זה מה שאני אומר, השאלה אם זה... אפשר כאילו להגיד שזה גם נכון וגם לא... אפשר להגיד ואפשר גם לא להגיד. אני מסביר לך את הדבר, ואני גם לא מסביר לך את הדבר. אז אני לא מבין את התשובה של הרב, לפי מה ש... אתה מבין, אבל אתה גם לא מבין. נכון. זה נכון, אבל זה גם לא נכון. בזמן מסוים אני צריך להבין שזה נכון, בזמן מסוים אני צריך להבין שזה לא נכון. ואז כאילו דרך זה להגיע לתפיסה... זה נכון שיש זמן שאתה צריך להבין שזה נכון, וזמן שאתה צריך להבין שזה לא נכון. אבל זה גם לא נכון שיש זמן שאתה צריך להבין שזה נכון, וזמן שאתה צריך להבין שזה לא נכון. אז איך נכון להבין את זה? איך, כאילו, איך, מה... שזה לא נכון שיש בחירה ואין בחירה. שכל לא סובל זה, ואם אתה אומר, למרות שהשכל לא סובל את זה, אני אבין בשכל שזה לא ככה, אני לא מבין מה אתה אומר. אם אתה רוצה שנדבר בתבונה, בשכל, צריכים להסביר את זה. אני יכול להסביר למה אני לא מבין את זה. למה אני לא מבין את המציאות הזאת, שמצד אחד הוא נותן לי בחירה ומצד שני הכל תלוי בו. אני יכול להבין איפה אני לא מבין, וגיד כאן אני לא מבין. איך זה יתקיים? אבל לחשוב שבית ההפכים הם דבר אחד, זה לא נכון. אז מה ההבדל בין לחשוב שבית ההפכים דבר אחד לבין מה שאנחנו צריכים, מי שבא לסלם מדריך אותנו, שצריך להאמין שבית ההפכים צריכים זאת אומרת, הם צריכים להתחבר בסופו של דבר הם צריכים להתקיים בנושא אחד, כשכל אחד מהם נתלה בקדוש ברוך הוא. יש דברים כמו קו שמאל, ויש קו ימין. יש אמונה שהכל בא ממנו, ואני צריך להאמין שהכל בא ממנו, יחד עם זה, שיש לי חלק בזה. זה נראה לנו כסתירה וזה לא סתירה. הם לא בית הפכים באמת. לנו בשכל זה נראה כבית הפכים. אנחנו יכולים להסביר הרבה מאוד דברים. למשל, כשאתה אומר שיש בחירה ואין בחירה, אנחנו אומרים שהבחירה היא מוגבלת. בחירה בתוך מסגרת. למה יש בחירה ואין בחירה? איפה שהשכל יכול להסביר, צריך להסביר. עד המקום שאי אפשר להסביר, שזה ביסודות התבונה. ששם צריך להגיד שזה בא ממנו. למה זה? ככה. למה צריך לוגיקה בכלל? ככה. לא יודע למה. אין אפשרות אחרת לחשוב. גם לגבי הלוגיקה, יש... זאת אומרת, יש מציאות, אם אני אקח דוגמה של ההשגחה פרטית, אז יש מציאות שאני צריך לחשוב שאין השגחה פרטית עכשיו, אם אין אני לי מי לי. ואחרי המעשה, הוא אומר לנו בעל הסולם, עכשיו תאמין שיש השגחה פרטית, מלאה. יש הבדל בין מה שאתה צריך להאמין לבין מה שבאמת קיים. שמאל וימין זה לא בית הפכים. רק אתה, כדי לעשות עבודה, צריך לתפוס את זה פעם כך ופעם כך, אבל תבדיל. כשאתה מדבר על המציאות, היא לא הפוכה. מציאות שלמה.
כשאתה מדבר על העבודה, אז אתה צריך לומר שאתה צריך לעבוד למעלה מהדעת, ואתה לא מבין. למה שניהם הם דבר אחד? רק בגלל שאני תופס אותם כבית הפכים, אז אני צריך להכיל אותם בנושא אחד. היות ואני לא יכול, אז אני אעשה את זה בבית זמנים או בבית מקומות. אז למה זה לא נכון להגיד שגם יש, זאת אומרת, שאני לא יכול לתפוס בשכל איך זה שיש בחירה ואיך זה שאין בחירה, אבל אני אעשה את העבודה, פעם אני יאמין שיש בחירה, פעם אני אמין שאין בחירה. זה בסדר, שאמרת עכשיו זה בסדר, אבל להגיד לי שיש בחירה ואין בחירה זה לא נכון. או שיש או שאין. היות ואני לא תופס את המציאות הזאת, אז אני צריך לעבוד בצורה כזאת שיש זמן שיש בחירה ויש זמן שאין בחירה. ופה אני מבדיל לך בין מציאות לבין העבודה שאני צריך לעשות. המציאות אני בטוח שהיא שלמה. רק אני לא יכול לתפוס אותה. היא לא הפוכה, היא לא מחולקת. אולי יש בה חלקים במציאות, אבל כולם בהרמוניה שלמה. היות ואני לא תופס את אותה הרמוניה, אז אני צריך לעשות עבודה. והעבודה שאני עושה, זה מכיוון שאני לא יודע את האחדות של המציאות, ואני רוצה לפעול את הרמוניית המציאות, אז אני פועל פעם כך, ופעם אחרת, מצד עבודה. למה? כי אני בטוח שהם לא הפוכים. אני מאמין שהם לא הפוכים. אני מרגיש שהם הפוכים. ומכיוון שאני מרגיש שהם הפוכים, אז אני צריך לעבוד כאילו הם בנושא אחד. אני לא יכול, אז אני עובד בבית זמנים ובית מקומות. שום דבר לא מחייב. המציאות לא מחויבת מההרגשה שלי. זאת ההרגשה שלי, זה הרגשת השכל שלי, שפעם יש בחירה ופעם אין בחירה. אבל במציאות עצמה, זה רק דבר אחד, אני לא יודע מה הוא. אני לא יודע מה המציאות. אני יודע שהיא שלמה. עוד פעם, לא הבנתי למה אם אני אומר שגם יש בחירה וגם בחירה, זה מראה שזה לא שלמה. למה זה אומר שהמציאות... זה מראה, אבל זה גם לא מראה. עכשיו אני מראה לך, אתה שואל אותי ואני אומר לך, עונה לך בתשובה של מציאות. וכשאני עונה לך בתשובה של מציאות של כן ולא, של הפכים, אני בעצם לא אומר כלום. וזה צריך להפגיש אותך עם כך, שככה אי אפשר לתפוס את המציאות, כך זה לא נכון שיהיה המציאות. אבל מה כן נכון? שאני לא מבין, שאני יודע שאני תופס באופן כזה, שבית הפכים לא מסתדרים. אז אני אומר, אני ברור לי שהם כן מסתדרים. רק בגלל שאני לא יכול לתפוס את זה, אז בדרך עבודה אני עובד עם כל אחד מהם בנפרד. אבל אני בטוח שהם בהרמוניה. התבולה שלי, הדרך שבה אני תופס, לא מחייב את המציאות. אני לא יודע מה המציאות. אני יודע שרק לי נתנו לתפוס ככה, כי בדרך זה אני צריך לעבוד. אני יכול לדעת שזה שאני רואה פה טוש ירוק כזה, בגלל זה יש פה טוש ירוק? איך אני יכול לדעת? אני יכול לדעת שאני תופס שיש פה טוש ירוק. למה נתנו לי לתפוס שיש פה טוש ירוק? כי זה בדיוק מה שאני צריך לעבודתי בחיים. זה הכל. טוב, עד כאן.